שלום לכולם, ברוכים הנמצאים, שלום לאנשי הפאנל. בואו נתחיל קצת לדבר על באר שבע. כנראה שצהל גילה שבאר שבע זה בדרום, וזה לא ליד גלילות, ותפס פחד והתחיל, כמו שהראל אמר לפני כמה דקות, 2022 או 2000 ואף פעם, אפשר לקרוא לזה. ואני רוצה לשאול אתכם שאלה כנה, ואני אתחיל איתך, מאיה. תספרי לנו דבר שם, על הנוכחות שלכם פה קצת, ועד כמה את חושבת, זה מהותי, המעבר של צהל לדרום. אוקיי, שומעים? אז קודם כל, בוודאי שזה מהותי. אני אדבר קצת מהזווית שלנו, של דלי אמסי היום. אנחנו קיבלנו את ההחלטה ב-2010. אנחנו פה כבר מ-2011. מעסיקים כ-250 עובדים, וברור שהרבה מאוד מהנחות היסוד שקיבלנו את ההחלטה לפני 7 שנים, לא התממשו ולא התקיימו, והם מעכבות. אנחנו מאוד מרוצים ברמה של החברה שלנו, ההישגים שאנחנו מביאים והתרומה לחברה העסקית, ואני חושבת שהבוסט שדיבר עליו הראל ורוביק, על זה שצריך להאיץ, אין לנו את הזמן הזה להתמהמה או להיכנס לאיזשהו מצב של סטגנציה, של עצירה. אנחנו חייבים לדחוף במלוא הכוח ולתת פתרונות בכאן ועכשיו, אם זה באמת מעבר מיידי של חלק מהדברים שאפשר להעביר בדרכים יצירתיות, אם זה ההצעה של תוכניות התמריצים, חייבים עוד מקומות תעסוקה, עוד חברות שיהיו כאן. אבל אני שואל ספציפית על צהל, אם הוא לא יעבור, יתברר שצהל החליט שבאמת באר שבע נורא רחוקה, זה יקר לו, הוא ימצא איזה תירוצים, הם לא רוצים לעזוב את הקריה, את גלילות. האם את חושבת ש... בוא נגיד ככה, צהל יודיע עוד שנתיים שהוא לא עובר, דל אורזת וחוזרת ל... הרצליה? אנחנו לשמחתי כבר במסה קריטית מספיק גדולה, שעומדים בזכות הרבה מאוד דברים שאנחנו מפתחים מכאן, עם הקשרים שלנו, עם השותפים, אבל אין ספק שזה יהיה אירוע מכונן שמבחינתנו, נצפה מהממשלה ומכל הגופים המעורבים, לתת חלופה לזה. אז אם זה לא יהיה הצבא, ואני לא מניחה שזה יהיה, אני יודעת שאתה אוהב לקחת אותנו לקצה, אבל אני חושבת שזה כן יקרה, אבל צריך שזה יתחיל לקרות כבר עכשיו. אלדן. אתם טריים פה, ממש התחלתם לא מזמן, הקמתם פה סניף, זה נראה נורא מרגש. עד כמה אתה חושב שתוכלו להקים פה סניף משמעותי, לא 20-30, אלא טאבולה בתל אביב מעסיקה מאות עובדים? האם אתה חושב שיש סיכוי שתקימו משהו כזה כאן, לנוכח העובדה שצהל מבושש להגיע, ונוכח העובדה שאולי לקבל תמריצים לא יהיה כל כך קל? אז אנחנו לא מבוססים כמו דלי אמסי פה, התחלנו לפני חצי שנה בערך, היום אנחנו 6 עובדים, עם כוונה להגיע לכמה עשרות תוך שנה וחצי מהיום. אם אני מסתכל במרכז שגדלנו, צהל הוא חלק מרכזי. הרבה מאוד מהאנשים שנמצאים בטבולה היום, הם בוגרי יחידות המחשוב, 8200 וכולי. האוכלוסייה הזאת שתהיה פה היא קריטית, האם אפשר להצליח בלי זה? אפשר עם הייתי אומר, עם מקורות אחרים. אם האוניברסיטה במקביל תתפתח בצורה מספיק משמעותית, וכל נושא האינטליגנציה המלאכותית, machine learning, יגדל בצורה דרמטית, הוא כבר מפותח, וזה היה אחת הסיבות שהגענו לפה. אם זה יתפתח, זה יכול לתת אלטרנטיבה, אבל זה מאוד מאוד קריטי לחברה שנמצאת בשלבים ראשונים. עוני, אתה פה מנהלת סייברספארק, אני אשמח דבר שאני תספר בשתי מילים מה זה, אבל אני חושב שאתה לא מסכים עם התיאוריה שצהל, המעבר לפה הוא קריטי לזה, המעבר של 8200 או כל יחידות המחשוב האחרות. אני מאוד חושב שהוא קריטי, אני רק לא חושב שהוא הדבר היחידי. סייבר ספארק הוא בעצם השם של אקוסיסטם הסייבר שקורה בבאר שבע. השילוב הזה כשרוביק דיבר עליו של אקדמיה, של תעשייה, של ממשלה, של הון אנושי, ובעצם החברה סייבר ספארק, החברה לתועלת הציבור, הוקמה על ידי התעשייה, על ידי JVP, על ידי EMC, על ידי האוניברסיטה BGN, ולא קידמרטין, מתוך כוונה לקחת את האירוע הזה ולהפוך אותו להיות אירוע גלובלי, ואני מניח שנדבר על זה בהמשך, כי אני חושב שזה היבט מאוד מאוד חשוב, הקטע של איך באר שבע הופך להיות עיר עולם, והופך להיות אירוע שהוא אירוע לחלוטין גלובלי. אני רוצה להגיד אבל לגבי לשאלה ששאלת, תראה, אמר רוביק מאוד בצדק, מדובר פה על ירידה של אוכלוסייה מאוד מסוימת. מדובר על אוכלוסייה שהיא אוכלוסייה מאוד גבוהה ואיכותית, והירידה של 8200 ושל מרכז התקשוב היא לא קריאת הבהדים. זה עולם אחר לחלוטין. יותר מאשר עצם הירידה, זה סטייטמנט של הממשלה. וצריך להסתכל על זה בראייה מאוד רחבה כסטייטמנט של הממשלה. הרי לקח את זה לקיצוניות ואמר, בוא נתחיל ונשים קרוון.
אני מסתכל על המשפט שהרל אמר, ואני מסכים איתו. הוא אומר, בואו תראו שאתם רציניים, בזה שאתם הולכים למנף פה את כל המהלך הזה. אני חושב שהממשלה מראה את הרצינות שלה, היא לא מעבירה את הצוות, את ההצעה לפה, היא מראה את הרצינות, היא לא רוצה להעביר אותו. אם היא הייתה רוצה להעביר את 8200 לכאן, זה לא היה כזה מסובך, יש להם, זה לא איזשהו, לפחות חלק מ-8200, או חלק מיחידת התקשוב, זה לא כזה, אתה יודע, זה לא רוקט סיינס. אם הייתה רוצה, מקודם כבר היינו שם. קודם כל, המכרז של יחידת התקשוב יצא. ההחלטה על בית החולים התקבלה. אני לא מקבל את מה שאתה אומר, אני לא חושב שהמדינה לא רוצה להעביר. אני לא חושב שזה נכון, אני מכיר את הפעילות שנעשית במשרד הביטחון, אני מכיר אותה מצוין, ויש המון מאמץ כדי שהדבר הזה יקרה. צריך להבין שמדובר פה על הרילוקיישן הכי גדול שמשרד הביטחון אי פעם עשה, זה פרויקט של 20 מיליארד שקל, ואני לא מזלזל בו, אני חושב שהוא פרויקט לאומי, וצריך להסתכל על זה בריאה של עשור או שניים, וזה הולך לקרות. לדעתי, רכבת יצאה מהתחנה וזה יקרה. אבל העיכוב, כמו שאתה אומר, ובזה אני מקבל את מה שאתה אומר, העיכוב מבטא איזשהו חוסר ביטחון של המדינה. והדבר הזה משדר שידור לא טוב. השאלה אם העיכוב הזה הוא לא גם קריטי, כי כרגע תעשיית ההייטק בבאר שבע זה 2.5 בניינים. סליחה, זה אפצ'י בהרצליה. זה לא תעשיית ההייטק, אתה יודע. להגיד על זה, תעשיית ההייטק זה too presumptuous. אתה יודע, קצת, השאלה אם נוכל להגיד שתעשיית ההייטק בבאר שבע תשרוד את הזמן הזה של השלוש, ארבע, 2022 זה עוד 5 שנים מעכשיו. האם תעשיית ההייטק פה תשרוד את העובדה שאין מסות קריטיות של אנשים, של כוח אדם, של אוניברסיטה שתוציא עוד מאות סטודנטים ושירצו להישאר כאן? אתה יודע, יש... קודם כל אני חושב שצריך להסתכל על פארק ההייטק ועל כל החדשנות שקורית בבאר שבע כאל וידאו ולא כאל תמונת סטילס. זאת אומרת, להסתכל עכשיו ולהגיד, יש כרגע 2.8 בניינים, בואו נסתכל אחרת, ונגיד שלפני 6 שנים לא היה שם שום דבר, והיום יש שם כבר 3 בניינים כמעט ו-70 חברות ו-2,500 עובדים. אני חושב שזה אחד מפרקי ההייטק שגדלים הכי מהר במדינת ישראל. זה מקום שמארח סדר גודל של בין 250 ל-280 ביקורים בשנה מכל העולם. קורה פה משהו גדול... נעשה מזה אתר תיירות. והצבא עוד לא ירד. בואו נזכור את זה, בינתיים הצבא עוד לא ירד, וכל זה קורה. אבל... אם עכשיו יבוא מישהו ויגיד, ואני לא מעלה בדעתי שזה הולך לקרות, אם עכשיו יבוא מישהו ויגיד, תקשיבו, התחרטנו, אנחנו לא יורדים, זה יכול להיות הרסני. אם הצבא ירד שנה אחרי זה או שנתיים אחרי זה, זה לא יהיה הרסני, כי יש פה מספיק גורמי צמיחה שקורים כמו האוניברסיטה וכו'. אבל הסטייטמנט של הממשלה הוא קריטי. אנשים מסתכלים אל הממשלה, they look up to the government, כמו שאומרים, ואומרים, תגידי מה את אומרת, בואי תגידי אמירה, ולזה אנחנו חכים. אתה נציג של אלביט פה, אלביט חברה עצומה בישראל, ויש לכם חממה מאוד מצליחה כאן. אתה חושב אני יודע שאתם ניזונים, עובדים הרבה עם הצבא וניזונים הרבה מהעבודה איתו. שוב, אני חוזר על השאלה הזאת, איך אתה רואה את המעבר של צה"ל כאן? תסביר גם קצת על החממה שלכם, אני אשמח מאוד בשתי מילים, וגם מה אתה חושב שצריך לקרות, אוקיי? אז בשמחה, לי קוראים רן ברסלה, אני מנהל את אינקובית, החממה הטכנולוגית של אלביט. ואנחנו עושים פה עבור אלביט בעצם כלי של open innovation, של חדשנות פתוחה, שבה אנחנו משלבים טכנולוגיות שבאות מסטארט-אפים אזרחיים וחושפים אותם לתוך קווי המוצר של אלביט. ובאופן טבעי, גוף שעוסק בחדשנות פתוחה שהלב שלה זה שילוב ושיתוף, המקום שלו פה, כמו שרוביק הציג זה בצורה מאוד יפה. הקונספט הזה של שילוב בין חברות קטנות לגדולות, בין גופים ואנשים שבאים מהמרכז לכוחות מקומיים, בין אקדמיה לתעשייה, השילוב הזה הוא משהו מאוד מהותי באקוסיסטם. אני חושב שהתרומה האפשרית של מעבר צה"ל פה היא הולכת לאורך הקו הזה. השילוב של כוחות נוספים שהגיעו ולא נמצאים פה היום, גם ברמה של סוגי הגופים, גם ברמה של אנשים, הוא מאוד משמעותי. אני חושב שאחד האתגרים של הפארק היום, או בכלל פה של האקוסיסטם הזה, הוא כבר לא בלעבור מ-0 ל-2,000 עובדים, אלא לעבור ולהיות יציב במובן של דייברסיטי. זה בדרך כלל גם בעולם העסקי, אנחנו מתחילים במיקוד, כי ככה מתחילים, אבל בסופו של דבר כשדברים יחזיקו מעמד לאורך זמן, הם חייבים לפתח את הגיוון. המעבר של צה"ל הוא גורם מגוון מאוד משמעותי, שיתרום לביסוס של הפעילות פה לאורך זמן. אם הוא יידחה, זה דבר שהוא פחות טוב. האם זה גורם הגיוון היחידי? אני חושב שלא, אני חושב שרון יציין נכון. הדבר הזה כבר תופס את המומנטום שלו, וכבר יודע לסחוף לתוכו גופים מגופים שונים, גם מארץ, גם מחול. כמובן שהעמידה בתוכנית והאמירה של המדינה במימוש של זה היא אמירה מאוד חשובה.
ואני מקווה שהיא תקרה, ושתקרה אפילו מוקדם יותר מאשר מאוחר, אבל אני חושב שבסופו של דבר זה רק חלק אחד מהם. מאיה, שאלה אחת שאני אשלח את כולכם עכשיו, ואני רוצה להתחיל איתך, מה צריך לקרות כדי שבעוד 10 שנים, הייטק בבאר שבע לא יהיה עם סימן שאלה, אלא יהיה פה 10,000 עובדים, ופייפל לא תבחר להקים את המרכז שלה בתל אביב במקום בבאר שבע, היא יכלה, הרי פייפל בחרה, קנתה את סיי אקטיב, הבינה איפה היא נמצאת, הבינה שבאר שבע קצת רחוק לה מתל אביב. אז זה מה שאתה אומר. זה מה שהם אמרו לי. זהו. ופיתרו חלק מהעובדים, העבירו חלק מהעובדים למרכז, אבל זה סתם דוגמה לחברה רב-לאומית, לא כמוכם, שהחליטה שלמרות ההטבות שאולי מגיעות לכאן, ולמרות המון דברים, היא לא רוצה, היא לא תשאיר את האנשים שלה פה. יכלה הרי במקום לרכז את כולם בבניין בתל אביב, רכז כולם בבניין בבאר שבע. לא היה קורה כלום. אני רוצה לדעת מה יגרום להייטק להישאר פה בעוד 10 שנים, ולא מחר, מחרתיים. אוקיי, אז כשאנחנו מסתכלים על הייטק, אנחנו מסתכלים קודם כל באמת על ההזדמנויות בחזית הטכנולוגיה העולמית. אני חושבת שאחד הדברים שכממשלה, כעירייה, כשותפות של מה שאנחנו מנסים להוביל פה המון ביחד, זה להביא לפה את הדברים הכי חדשניים שמפותחים בעולם, ולהפוך למרכז ידע ומומחיות, ולכן צריך הרבה מאוד פרויקטים. הממשלה צריכה לתת דחיפה מאוד מהירה, להביא עוד פעילויות כאלה, לגרום לעוד חברות לבחור, בלי תלות רק בכוח האדם שיגיע מהצבא, ואני אגב גם בגישה שזה יגיע וזה יקרה, וזה יתחיל בטפטופים, אבל זה גם יגיע למעשה הקריטית. כשאנחנו מסתכלים על תעסוקת הייטק, אנחנו מסתכלים על זה גם מזווית של כל האתגרים האחרים שיש במדינת ישראל, כמו יוקר המחיה. כשאני מדברת עם העובדים שלנו, והם מרוויחים את אותם המשכורות, דיברנו על משכורות גבוהות, הם מרוויחים פה את אותם המשכורות בדיוק כמו שהם מרוויחים באתר שלנו בהרצליה או בחיפה, אבל הם יכולים להגיע לכאן לדירות בגילאים הרבה יותר צעירים, או אפילו לצמודי קרקע, והחינוך ותעסוקה לבני ובנות הזוג שלהם, והתרבות, והרבה מאוד דברים שהם הרבה יותר נגישים להם, כי בסוף החודש נשאר להם יותר. כמה מהם עברו לגור בדרום? אז לנו יש מתוך 250 עובדים, 85% שגרים בדרום הארץ, מקריית גת ודרומה, מתוכם יותר מ-70% בבאר שבע עצמה, כשרק 57% גדלו עד גיל 18, פתחה גלית ואמרה שעד גיל 18, נכון, זה בערך הגיל שגדלו עד באר שבע, יש לנו כבר 30% מהעובדים שלנו שבחרו לעשות את המעבר בזכות זה שזה יצר להם איזושהי הזדמנות לאיכות חיים יותר גבוהה במדינה. ואני חושבת, אני מסכימה לגמרי עם הגישה, זה תהליך, זה לא משהו שקורה ברגע. אני קלטנו עכשיו עובד חדש אצלנו, שההורים שלו הם מרמות מבאר שבע, הם 3 אחים שעובדים בפארק ההייטק. הוא אומר, אמא שלו לא דמיינה בחיים שלה, ששלושת הבנים שהם יסיימו את השירות הצבאי, ושלושתם בוגרי יחידות טכנולוגיות, יוכלו לעבוד בחברות כאן. אני רוצה לתת עוד דוגמה למשהו שהוא בעיניי נורא נורא חזק באקוסיסטם הזה, וברור שהוא צריך לקבל תנופה בכמויות. אבל יש לנו פה, סתם דוגמה, הראל רם שיושב פה בקהל, מנכ״ל אקסטרים אקס, זאת חברת סטארט-אפ, הראל היה עובד שלנו, אנחנו גייסנו אותו אלינו לדלי אמסי, כתבת עליו השבוע, נכון? חתם על עסקת ענק עם אביד, ואני אומרת, זאת דוגמה טובה כשהוא עזב, וברור שהיה לנו עצוב שהוא עזב, אבל שמחנו שהוא מקים סטארט-אפ והוא מקים אותו בבאר שבע, ועכשיו הוא מכניס גם סקרנות גלובלית חדשה, אני מקווה גם השקעה חדשה, וזה בדיוק הדוגמאות שיש, ויש הרבה כאלה בחממה של JVP, יש הרבה סטארט-אפים שיצאו מהאוניברסיטה, זה עניין של תהליך. אלדד, מה אנחנו צריכים לעשות כדי שטאבולה תישאר כאן עם הרבה עובדים והרבה זמן? חוץ זה שיקנו אתכם ואז אולי לא. לא קונים בקרוב. הסתכלות משני כיוונים. כיוון אחד זה מה אנחנו צריכים, ודבר שני מה אנחנו צריכים לעשות. מבחוץ, אקדמיה, צבא ותשתית. אקדמיה היא לחלוטין הבסיס לכל פעילות שנמצאת. כשאני מסתכל על טבולה, אנחנו מתחרים על מהנדסים. לא מעניין אותי שיעברו אנשים מתל אביב לפה, כי אני יודע להעסיק אותם בתל אביב. אני מחפש את האנשים שלומדים פה, שנמצאים פה, שגדלים פה. התחרות הגדולה שלנו ביותר היום זה עם גוגל ופייסבוק על הטלנט הגדול ביותר. גוגל ופייסבוק עוד לא עושים את זה פה. ביום שהם יעשו את זה פה, זה אומר שהדבר הזה הוכיח את עצמו ונבנה. היום מבחינתנו זאת הזדמנות למצוא טלנט מתאים שימצא פה. הצורה שאנחנו הקמנו את זה, היה לנו בן אדם מאוד מוכשר שהגיע מפה לתל אביב, והפכנו אותו למוקד הידע שלנו, בחור בשם דוד צור, שרק להראות קצת על תפיסת העולם, צ'לניסט, אפילו לא איש הייטק במקור, צ'לניסט של אמיר בן עיון במקצוע, אבל בן אדם מאוד מוכשר שהיום הוא אחד ממובילי הפיתוח הגדולים שלנו, וזה הבסיס להקים סביבו תשתית, ואז מהאוניברסיטה, מגופים אחרים שיש פה, מצליחים להתחיל לבנות את זה.
מה צריך בשביל זה מבחוץ, אקדמיה שתבנה את זה בתחומים המתאימים, אנחנו צריכים שהצבא יתקדם ויעבור, ותשתית, אמרנו שתל אביב רחוקה, מה שקרה עם הרכבת עדיין בצורה מוגבלת, מדהים, ואם זה היה קורה בצורה, הייתי אומר, סיסטמטית יותר, זה יעשה את השינוי הגדול. מה אתה חושב צריך לעשות, רוני, כדי שבאמת, ואפשר בקצרה, כי אנחנו קצרים בזמן, כדי שבאמת, אתה לא רק 4 חברות יממנו את סייבר ספארק, אלא 50 חברות. אני אתחיל בזה שאני אגיד, ראל קטן פה רשימה של כמה דברים שאנחנו רוצים, היינו רוצים שיקרו, אבל אני חושב שהבעיה המרכזית שבעתיה חלק מהדברים מתווכבים ולא קורים, היא העובדה שאין פה מנהל פרויקט. אנחנו מדברים פה על הפרויקט בהיבט הציוני, אחד הפרויקטים הכי גדולים שקרו פה אולי מאז המוביל הארצי. הפרויקט הזה הוא מולטי-דיסציפלינרי, הוא נוגע בכל משרדי הממשלה, אין מנהל לפרויקט הזה. הייתה תקופה שהראה לוקר, שהיה מנכ״ל משרד ראש הממשלה, אמר, אני הולך לרכז את העניין, הראה להתחלף. אין היום אף גורם שיושב ברמת משרד ראש הממשלה, שמסתכל על כלל ההיבטים של הדבר הזה, ומנהל פרויקט כמו שמנהלים פרויקט. זה דבר אחד שאני חושב שהוא הכי חשוב שיקרה, קודם כל כדי... האחרון, כי אני רוצה לתת לרן הזדמנות. נגיד רגע, מאוד בקצרה, הון אנושי, פקטור משמעותי, בשביל לבנות ביזנס, תשתיות, אם זה תחבורה ואם זה תשתיות לטובת ההון האנושי, פקטור שני, ואחרון ואולי ראשון, חזון. ההובלה של החזון, ולדעת לשים משהו מאוד חזק על האופק, וללכת אליו מאוד חזק ולכוון אנשים אליו, מאוד משמעותי. ככה הגענו כולנו, לאן שהגענו היום, פה בפארק, וכדי שזה ימשיך עוד 10 שנים קדימה ויהיה באימפק ברמה לאומית, צריך שגם יהיה המשך של החזון הזה. תודה רבה לכם.